הדברים שאמר פרופסור שמיט, ואני חושב שגם המינוח משמורת משותפת הוא מטעה. משמורת, המונח באנגלית custody, שאוב לדיני קניין, אתה מעביר את התכשיטים שלך במשמורת בבנק. המשמורת אתה במשמורת חוקית אם אתה בכלא. הילדים הם תכשיטים, זה דווקא דימו יפה. אולי ילדים שלך. תכשיטים. הילדים שלי הם כן. הילדים שלי כמובן למעלה מזה, והנכדים עוד יותר. יפה מאוד. המילה משמורת היא מילה גסה, ולציקרון שלי הוא לא מתאים. גם העניין של המשותפת. אנחנו רואים במחקרים שפורסמו ממש לאחרונה ב-Family Court Review. יש מדינות שמשמורת משותפת זה 50-50. יש איזה 33%. יש 35%. יש אפילו 25% של הזמן. ואנחנו לא מודדים את הצרכים של הילד לפי הזמן שמבלים עם כל אחד מההורים. יש מונח שנקרא quality time, זמן איכות, זה מונח שהוא קצת יותר מדי נדוש, אבל עצם הילד יודע שהאבא אצלו, וזה מאוד חשוב לו וחשוב לאבא שלו, זה יותר חשוב לפעמים מאשר 4-5-6 שעות שאימא עוסקת בדברים שהיא עוסקת בהם, והילד נמצא פיזית בבית שלה. אנחנו ראינו מקרים שנלחמו על משמורת משותפת, והילד נמצא למעשה אצל הסבתא, משום שזה שנלחם או נלחמה במשמורת משותפת, אין לה באמת זמן. לכן, אני במאמרים שלי, יש כאן אחד מרפואה משפט, אני אומר כך, צריכים להסתכל עליה מנקודת מבט אחרת לגמרי. מה מחויבויות ההורים כלפי הילד ומה הצרכים של הילד המסוים? לא כל ילדים במשפחה אחת דומים וזהים, ולא כל ההורים דומים. ולכן אני נגד חזקת גיל הרך, אני נגד חזקות של משמורת משותפת. אני חושב שצריך לחנך את עצמנו, את הציבור, את המשפטנים, לראות כל ילד כישות בפני עצמו. לא שיש לו זכויות. במאמר אחר אמרתי שאין לילדים זכויות. גם להורים אין זכויות. זה קצת קונטרוברסיאלי בשעה כזאת בערב ביום חמישי. אבל אני אומר שצריכים לבחון את הצרכים של הילד והיכולת וגם הזמינות של כל ילד, של כל הורה. ללא קשר לגיל הילד. לספק את הצרכים האלה. משום כך, הדיונים המתלהמים, הייתי נוכח עם הגברת הזו אתמול בדיון בוועדת משותפת של ועדת החינוך וועד זכויות הילד. לא היה שם חינוך ולא היו זכויות הילד, לא היה מתיך, זה היה שעורייתי. הטון הדיבור והעניין של הילד נשכח לך. עכשיו, באשר לעניין של שיקוף, אז מה אתה קודם? אולי נעשה את זה לסיבוב הפעם. בסדר, נגיע לזה שוב. למעשה...